במקשת האבטיחים. שלום, אני אביה שילר, ויש לי שלושה אחים ואחות. בכל קיץ, כשאנחנו הולכים לים, אנחנו לוקחים איתנו המון פירות טעימים, וכולם יודעים שאני הכי אוהב אבטיח. אני יודע שאמא קונה את האבטיח בסופר, אבל מעניין אותי מאוד איך הוא הגיע לשם, איכן הוא גדל. היום אבדוק את זה מקרוב. כי היום אני הולך להיות חקלאי ליום שלם. אז, 3-4, לעבודה. התעוררתי מוקדם מאוד בבוקר, כי חקלאים קמים עוד לפני הזריחה, כדי להגיע לשדות עם אור ראשון. שלום אביה. שלום גם לך. אני רז החקלאי, היום אתה תעבוד איתי. אנחנו היום נלמד איך גדל האבטיח ומגיע אל הסופר. אתה מוכן לעבודה? כן, אני מוכן. קדימה. רז החקלאי הסביר לי ששדה שגדלים בו אבטיחים נקרא מקשה. כמו שיש פרדס תפוזים ומטע זיתים, יש מקשת אבטיחים. מכיוון שהחקלאים לא נמצאים במקשה במהלך הלילה, חשוב מאוד לבדוק את האבטיחים בבוקר. כל בוקר, כשאני מגיע לעבודה, אני בודק אם יש מזיקים בשטח. מה זה מזיקים? רז החקלאי הסביר לי שיש כל מיני חרקים קטנים שנקראים מזיקים, כי הם אוכלים את העלים במהלך הלילה ומזיקים לאבטיחים. המזיקים האלה קטנים מאוד, וכדי לראות אותם, צריך להתבונן טוב טוב בעזרת זכוכית מגדלת. אני לא רואה. גם אני לא ראיתי כלום. יפה, אז אפשר להמשיך הלאה. רז סיפר לי שהאבטיחים גדלו מגרעינים שנזרעו לפני 3 חודשים, ואחרי שכל כך הרבה זמן השקו אותם ושמרו עליהם, עכשיו הגיע הזמן לקטוף אותם. עכשיו אנחנו קוטפים אבטיחים ומניחים אותם בערימה. צריך לא לזרוק אותם, להניח, כדי שלא יתנפצו. זה היה כיף מאוד לקטוף את האבטיחים. אני כבר כל כך חזק שאני יכול להרים 2 אבטיחים בבת אחת. אבל רז אמר שגם חקלאים אמיתיים מפסיקים מדי פעם את העבודה כדי לנוח. אביה, אתה יודע שאבטיח הוא ירוק מבחוץ ומבפנים? אדם. אז בוא, אני אראה לך משהו יפה. אבטיח ירוק מבחוץ. וואו, אבטיח צהוב. אתה רואה איזה קסם? עכשיו, תגיד לי, מה זה? מלון. אתה בטוח? כן. בוא תראה. מה, גם זה אבטיח? כן, אבטיח צהוב מבחוץ, ואדום מבפנים. טעים. לא ידעתי בכלל שיש אבטיחים בכל מיני צבעים, ונהניתי מאוד לאכול אבטיח שהרגע נקטף, אבל קדימה, צריך לחזור לעבודה. יופי, אביה, עכשיו אתה חקלאי מן השורה. רז ואני עמדנו בשורה עם עוד המון חקלאים, ויחד העברנו את האבטיחים מהערימה עד לעגלה. כולנו נזהרנו שאף אבטיח לא ייפול ויהרס. כשהעגלה התמלאה, עלינו על הטרקטור ונסענו לבית האריזה. וואי, יש לי רעידה. אנחנו כאילו על סקייטבורד. רז ואני נסענו בשבילים בין השדות בדרך לבית האריזה. מדי פעם הסתכלתי אחורה כדי לבדוק מה שלום האבטיחים בעגלה. עכשיו הגענו לבית האריזה, וכאן אנחנו מביאים את האבטיחים שקטפנו, אורזים אותם ושולחים אותם לשוק האיכרים ולסופרמרקטים. אתה רואה? יש את המלגזה, מעבירה את המיכלים למסעית. והנה, האבטיחים שהיום קטפנו נמצאים עכשיו במסעית בדרך לסופר שליד הבית.
אביה, רציתי להגיד לך תודה רבה על יום עבודה למופת. היית חקלאי מצוין. אני רוצה להעניק לך תעודה של חקלאי צעיר. בבקשה. תודה. ושיהיה לנו סיום מתוק, אני רוצה לתת לך אבטיח לאכול. טעים. שמח. היום למדתי איך זה להיות חקלאי. בפעם הבאה כשאלך עם אמא לסופר, אדע בדיוק מאיכן הגיעו האבטיחים ומה עשו החקלאים כדי שהם יהיו כל כך טעימים. מקווה שגם אתם נהניתם כמוני. להתראות!